שלום, אני יעל, ואני רוצה להראות לכם היום את אופן ההכנה לריבת מישמיש. ריבת, יותר נכון, קונפיטורה מישמיש. אפשר באמת לעשות אותה בשני אופנים. אחד, כריבה מרוסקת כמו מרמלדה, והדרך השנייה היא פשוט להשאיר אותם בחתיכות, בחצאים שלמים. זו ריבה נהדרת גם למריחה על מאפים, גם למילוי מאפים, וגם סתם ככה ליהנות ממנה. התקופה של המישמיש היא תקופה מאוד קצרה, אין צורך לקנות את ממש בתחילת העונה, ואפשר גם לבקש מהירקן סוג ב' כשהם מתרככים, המחיר מן הסתם יותר זול, והם מתרככים מאוד מהר, והם טובים לריבה כשהם יותר רכים. גם רמת הסוכר שלהם עולה, ואז אנחנו נשתמש בפחות סוכר. באופן עקרוני אני משתמשת בשליש כמות הסוכר ביחס למשקל נטו של הפרי. אז בואו תראו איתי את המישמישים היפים שנחשבים לסוג ב' ואת אופן ההכנה שהוא לא מיד הולך לבישול, אלא אני משאירה את המישמישים עם הסוכר בשמש ל-24 שעות, או לא מתחשבנת עם הזמן, אם זה טיפה יותר או טיפה פחות, והמישמיש מגיר את כל הנוזלים שלו בגלל הסוכר, ואני מבשלת אותו במיץ, באסיס של המישמיש. כך שאין צורך להוסיף מים או לחרוך את הסוכר על יבש, צריך לתת לו את הזמן. אז בואו נראה. תראו איזה מישמישים יפים, וזה נקרא סוג ב', שהם טיפה יותר רכים ויותר מתוקים. אני חותכת אותם מסביב לתפר הטבעי שלהם, מוציאה את החרצן ומניחה אותו בקערה. אחרי שרחצתי אותם כהלכה וסיננתי אותם. אני מוציאה את החרצן ושמה בקר. יש לי כאן 2.8 קילו נטו, אחרי שהוצאתי חרצנים. עכשיו אני מעבירה אותם לסיר רחב. הוספתי בין 750 ל-800 גרם. סוכר, לא יותר, על הכמות הזאת של 2.8 קילו. כפי שאתם רואים, את הסיר הזה אני אקסה ואני אשאיר אותו בשמש עד מחר, שיגיר את כל הנוזלים. הכנת ריבת מישמיש יכולה להיות כריבה, כמר מלד התכונה, או יכולה להישאר עם חתיכות. אני מעדיפה להשאיר את זה בחתיכות, ולכן אני לא מערבבת, אני לא נוגעת בזה, אני פשוט נותנת לזה ככה להיות עם הסוכר עד מחר בשמש עם מכסה סגור, ומחר אני אבשל את הריבה, שבסוף הבישול אני אוסיף מיץ מחצי לימון, זה הכל, אני אראה לכם בהמשך. הריבה תתבשל עם הנוזלים של המישמיש, ללא תוספת מים וללא תוספת נוזלים אחרים. פשוט במיץ עצמו שהמישמיש יגיר מהסוכר, במיץ הזה, באסיס הזה, אנחנו נבשל את המישמיש. טוב, אחרי שהסיר עמד בחוץ, במרפסת, סגור, עם הסוכר והמישמיש 24 שעות, תראו כמה נוזלים יש בסיר. בנוזלים האלה עכשיו אני מבשלת את המישמיש ואני מתזמנת לשעה. אחרי שירתח אני אשאיר אותו לבעבע בחום נמוך עם מכסה חצי פתוח ונראה. נראה לפי הסמיכות. ברגע שהנוזלים מתחילים לרתוח, אני
מנמיכה את החום ונותנת לזה לבעבע. שעה שלמה, ואז נראה לפי הסמיכות. אתם רואים שיש קצת קצף? אז אני קצת מוציאה מה שאפשר. ומשאירה את המכסה פתוח. ברגע שזה רותח, אני משאירה את המכסה פתוח, מנמיכה את האש, אבל שימשיך לבעבע במתינות. שימו לב, זה מבעבע במתינות, ואני לא מערבבת, אני רק מנענעת את הסיר מדי פעם. סתם מנענעת את הסיר, ככה. בזמן שהמישמישים מתבשלים, אני מעקרת את הצנצנות. כל צנצנת תהיה במים הרותחים כ-3 דקות. ואז אני אוציא אותם להתקרר על מסננת. 3 דקות הן צריכות להיות בתוך המים הרותחים. זהו, עברו 3 דקות, אני מוציאה. צריך להיזהר, להוציא כלי, ואני שמה אותם על מסננת. בזהירות. ומכניסה עוד צנצנות. גם אלה יהיו 3 דקות, וגם את המכסים. חייבים לעקר את הצנצנות. עוד 3 דקות. זהו, גם את הצנצנות האלה אני אוציא. אין צורך לייבש אותם, מהחום הם מתייבשות על המסננת. תיזהרו. זה מאוד מאוד חם. והמישמיש ממשיך להתבשל. אני מכינה חצי לימון סחוט גדול. שימו לב, עברה שעה, כאשר בינתיים, בכל פעם שהצטבר קצת קצף, אז הורדתי אותו. ואחרי שעה אני מוסיפה את הלימון, מיץ מחצי לימון, ואני מנענעת את הסיר. שהכל יתערבב בלי לרסק את המישמיש. ואני אתן לזה עוד חצי שעה ונראה. אני רוצה שהרוטב הזה יהיה סמיך יותר, מצומצם יותר. אז אני מכוונת לעוד חצי שעה. זהו, סך הכל עברו שעה וחצי. ואני חייבת למלא את הצנצנות כשזה עדיין רותח. מאוד חשוב למלא את הצנצנות כשהריבה חמה.
חשוב לסגור את הצנצנת ולהפוך אותה. החום, הריבה רותחת, אתם רואים שנשאר טיפה מקום? המקום הזה יגרום למין וקום. כשזה יתקרר ונהפוך את זה ונרצה לפתוח את המכסה, אנחנו נשמע את הפק הזה, את הפתיחה הזו. מאוד חשוב לעקר את הצנצנות ולמלא אותם כשהן חמות. עכשיו הריבה מתקררת בצנצנות, כשזה הפוך, כשזה לגמרי יהיה קר, אני אהפוך אותם ואכניס אותם למקרר. את כל ה... בוא נגיד שמה שנשאר בסיר, את ה... שיש יותר נוזלים, שמתי בצנצנת, ובזה אני אשתמש לציפוי של קורסונים, עוגות שמרים. במקום להכין רוטף סוכר, אז יש לי כאן את הריבה של המשמש, וזה הכי טוב והכי טעים. עכשיו, אחרי שזה ממש ממש מתקרר לחלוטין, אני מכניסה למקרר. זה יכול להחזיק גם שנה ויותר, שזה נעשה בצורה הזאת. כשצנצנות מעוקרות, מכניסים את הריבה כשהיא רותחת, סוגרים, הופכים ומחכים שזה יתקרר. בהצלחה. אם משהו פספסתם, יש לכם את המתכון בחץ הקטן מצד שמאל של המסך. תפתחו, שם יהיה המתכון הכתוב. בהצלחה.